אוקיי, אז השם של השיעור, והוא בעצם מעיד על כל העבודה שאנחנו עושות, ואשר דברי איתו, דברי איתו, סליחה, ואשר דברי איתו ידבר, דברי אמת, מה לתבן את הבר נאום אדוני. אז קודם כל יש פה את המילה אמת, אנחנו צריכות לפגוש אותה תכף ומיד, וזה משמעותי מאוד. ישנו המושג לבור את המוץ מהתבן. מה זה למוץ? זה לא בשלילי, זה מבחינת מיצוי, מבחינת הבחנה בין עיקר לטפל, ובבחינת למצוא, שורש מצא. להוציא את המוץ מן התבן. מה זאת אומרת? מוץ הוא הקליפה של הבר, הקליפה של הגרעין. אנחנו מדברות כמובן על חיטה, שיש לה את המוץ שעוטף את הבר, את הגרעין של החיטה. מה אנו מבינים? האופן שבו גדל הבר, החיטה, שהוא מכוסה במוץ וצומח על הגבעול, התבן. איך גדלים הזרעים? הם מכוסים קליפה. הקליפה קרויה מוץ. למוץ זה להשיל את המיותר. להסיר את הקליפה מעל ההבנות שלנו, מעל האמת. בתיקון אנו משילים את המיותר, עוסקים בחשיפת האמת מול עצמנו, עבור עצמנו, אנו מנקים את האשלייתי, את ההכחשה, את ההדחקה, השלכה, את כל הכיסויים, הכיסויים שמכסים את האמת. ישנו המושג חצי אמת, מושג יפה כשאתה בא מצד האמת, ונלוז אם אתה בא מצד השקר. אוקיי. יש בלימוד שני שלבים. יש שלב שאנחנו מחוברות לתבן, אפילו לא הגענו למוץ, אלא מחוברות לעומס מאוד, מזדהות איתו, חושבות שהוא אנחנו, שהוא מגן עלינו, הוא שומר עלינו, כל המנגנונים האלה של העומס שאנחנו מחוברות לשורש שלו כאילו. זה מה שאנחנו מכירות, זה התבן. החיבור לעומס הוא כל כך משמעותי וכל כך גם מטבע הבריאה זה התהליך, שכמו שהמוץ מכסה את הבר, כך העומס מכסה את המהות. אבל ישנם שלבים. זאת אומרת, אנחנו כשהתחלנו ללמוד אמרנו מהשיעור הראשון, המהות היא נמצאת, היא נוכחת, רק היא מכוסה. מכוסה בקליפה, מכוסה בעומס, במיותר, בהפרזות, בהחסרות, והמשלנו את זה לקליפה של אגוז, מלך, שהיא מכסה את הגרעין, את המלך עצמו, וככל שנוריד ונפצח ונפרוץ את אותה קליפה, אנחנו נגיע אל המלך, אל מי שאנחנו באמת, אל עצמותנו, אל עצמנו. העיקרון כאן הוא אותו עיקרון, אבל מה השוני, מה ההתפתחות, מה ההתקדמות, מה הצמיחה? שהכיסוי הוא כבר לא נהיה, מצד אחד הכיסוי הוא כבר לא כל כך כמו של קליפת אגוז מלך, קשה, מגן, סוגר, סגור, שלא פשוט לפצח אותו, אלא הוא מוץ דק שמכסה את המהות. זאת אומרת, הכל נהיה כבר דק יותר. הדימוי עכשיו הוא של מוץ שמכסה את הבר. הבר כמובן זאת האמת, והאמת היא המהות. זאת אומרת, מה בעצם העומס או המוץ מכסים? את האמת מעל ההבנות שלנו. זה הדגש בחלק הזה. אנחנו מבינות שבכל פעם שיש לנו עוד מיותר לנקות, לפרום, להגדיר אותו כמיותר לקיום, אנחנו בעצם מגלות עוד ועוד אמת, מתקיימות מתוך אמת. אני רוצה רגע להבין משהו.
את אמרת קודם שהתבן הוא העומס. התבן הוא לא העומס, התבן הוא החיבור החזק שלי אל העומס, כמזדהה שהעומס הוא אני. אז אני מנסה לצייר את העניין החקלאי הזה, איפה המוץ? מעל התבן? אני כאילו מכסה אותו? התבן זה כמו הגבעול, כן. והמוץ זה הקליפה שמכסה את אז- הגרעין של החיטה. מהמם. תכף אני אביא לך נבין מה חיטה קרה להראות, הנה לתבן. יש לי פה חיטה. חמודה. אז צריך להסיר את הקליפה דקה. כן, אבל תכף נבין, קודם כל אוקיי. נבין שהתבן זה החיבור של ההזדהות עם העומס. לא העומס, ההזדהות איתו כאילו הוא אני. אז עוד מעט נבין באיזה שלב אנחנו נמצאות מול התבן, לא רק הבנתי. מול המוץ. הנה, הנה רותם, רותה. הנה כל זה התבן, אחר כך עושים מזה את החבילות חציר הענקיות האלה, ופה, כן, הנה פה שזה יש מאכל זרע, בהמות, כן? זרע אחד, מה? שזה מאכל בהמות התבן. כן, כן. אחר כך, והנה הזרע הוא מכוסה בקליפה דקה. זה תראי, משנה שעברה, עוד מעט יוסי, אני אביא. בשביל הצדקת, כל שנה אני מביאה חיטה, זה משנה נכון, שעברה. נכון, נכון, נכון. עכשיו עוד לא קצרו את החיטה, ואני אביא. יש לה הרבה דימויים לצדקת לחיטה. אני יודעת אז כל נכון שנה מאוד. בתקופה הזאתי, אני קוצרת לי אלומה ומביאה. אז זהו, זה העניין. נכון מאוד. אוקיי. אז האם תודה. אנחנו מבינות שהכיסויים מכסים את האמת? זה לב העניין? הרי אמרנו כל העניין של חטא אדם ראשון זה הערבוב בין טוב ורע, אמת ושקר. זה כל הקושי בעצם של החיים. כל החיים כולם, שהטוב והרע, האמת והשקר, מתערבבים, ואז אין בהירות, אין הפרדה, אין הבנה, אין הבחנה. וזה כל הקושי של הקיום בעצם. ברגע שיש הבחנה והפרדות ומתאפשרת בחירה, החיים, ימים אומרת, אפשר לראות שמחה בכל חלקיק שהקדוש ברוך הוא ברא. ברגע שהאמת נגלית ומתקיימים דרכה. נמשיך? נמשיך. רק אמרת, התחלת קודם שיש שני שלבים ואמרת רק אחד. מחוברות לתבן זה היה השלב הראשון. מה השני? והשלב השני זה שאנחנו מחוברות רק מנקות את המוץ, ותכף נדבר על זה. אוקיי? הבנתי. מה ההבדל? המוץ זאת מלאכת ניקוי, ברור וסילוק. ולפני הסילוק תבוא מלאכת ההבחנה, קשור לשלבים של התיקון. כאשר דובר על הברית, נאמר הגדרה מבחן תיקון. מהו המבחן? זו הבחנה. בדרך אל ההבנה נמצאת ההבחנה בין הבר למוץ, בין המהות לטפל, בין המהות למיותר, בין האמת לשקר, בין הדיוק להפרזה או להחברה. בואו נרשום את החלק הזה. אני שמחה לרשום אותו שהוא כזה מורכב. מה זה החברה? להכביר במשהו? כן, להוסיף? בדיוק, בדיוק, כן. אבל זה כמו הפרזה. נכון, אבל אמרו הפרזה או החברה, חשבתי שהם אחד, כאילו הפוך מהשני. זה הם ביחד. בואו נרשום. מהו המבחן? סימן שאלה. זו הבחנה. הבחנה. בדרך אל ההבנה נמצאת ההבחנה. שורה חדשה. בין המהות לטפל, בין המהות למיותר, בין האמת לשקר, בין הדיוק להפרזה או להחברה. זאת אומרת, אם אני לא מבחינה, אז אני לא מבינה. אם אין הבחנה, אין הבנה. האם זה ברור? החוקיות הזאת
אם אין הבחנה, אין הבנה. זאת אומרת, יש הבנה מתוך רומז, זו אינה הבנה כלל. זאת אומרת, בדרך אל ההבנה יש את ההבחנה. ההבחנה היא תנאי להבנה. בדיוק. הבחנה של מה? אמת ושקר, עומס מהות. נכון מאוד, עיקר וטפל, כל המקום הזה. בין הבר למוץ. מה מוץ ומה בר. כי אם אין את ההבחנה, אין את ההבנה. זאת אומרת, מבחינתנו, אם אין את ההפרדה, אם אין את הזיהוי, אז אין הבנה. הכל מעורבב. לא יכולה להיות הבנה בלי שני כוחות. לא יכולה להיות. ברור. אוקיי? כן. בתוך עבודת המידות שאנו נדרשים לה, כבר עומדים בפתחה, כבר מקבלים את הבר, הזרעים, נהיה במרחב המוץ. למה מרחב המוץ הוא כל כך חשוב? כי אם הגענו למרחב זה, אז הרי שנפטרנו מהתבן. מהתבן נפטרנו כאשר אנו אוחזים בתבונה. והמדרגה היפה מאוד של להיות במוץ, משמע שהגענו עד פעתי מוץ. הגענו עד פעתי בר, עוד נהיה בר, ברי הבנה. זה מאוד יפה. תבן, תבונה. אז בואו קודם כל נראה מה זה נפטרנו מהתבן. מהחיבור החזק לעומס. כבר בדיוק. הגענו למשהו יותר קל עם אוויר באמצע. ההזדהות עם העומס, כן. בדיוק. מזה נפטרנו. לא שהוא לא מגיע, ברור שהוא מגיע. ברור שיש עוד לעבור את המוץ. אבל ההזדהות שהעומס הוא אני, מזה נפטרנו, וזו מדרגה מאוד משמחת. אני ממשיכה. בר זה בן. הרי מהי שאיפתנו? להיות בנים להשם יתברך. מה זאת אומרת להיות בנים? זו המדרגה הכי גבוהה, כי הרי הקדוש ברוך הוא אב. אנו שואפים להגיע למדרגת בנים. לכן אנו במרחב בין המוץ לבר. זה דק. למה זה דק וכל כך יפה? קודם כל, הקליפה דקה. וזה שהקליפה דקה כבר אומר שהסרנו הרבה מן המיותר. המיותר כבר עזבנו אותו. עזבנו אותו כאשר הגענו עד למדרגת המהות הטובה, ובוודאי המהות העומדת. ומרגע שאנו אוחזים במהות הטובה, ומתנהלים דרך המהות הטובה, אז אנחנו כבר במדרגת ההבחנה, במדרגת המוץ. המוץ הוא דק. ואז אנו מגיעים, כפי שכבר הוסבר, לדיוק. מאותו שורש דק. אנו אוהבים לומר זה דק. הצדקת אוהבת את המילה דקיק. אוהבת קיקות. יש בזה משום נקיות, יש בזה כלילות, יש בזה חדות, יש בזה עדינות. אז בואו תקראו את החלק הזה. ותיקחו ממנו חלקים, שאנחנו רוצות בעצם לראות את ההשתקפות של המקום שלנו היום, לעומת המקום של השנה שעברה. באיזה אופן אנחנו עזבנו את המיותר? מה זה אומר עזבנו את המיותר? מה הכוונה שאנחנו מתנהלות דרך המהות הטובה? באיזה אופן זה שונה ממה שעשינו שנה שעברה? כי ימימה אומרת הרי כל אדם שעמל רוצה לראות פרי, נכון?
אין, מי שבונה בית רוצה להיות בתוך הבית. מי שמתחתן רוצה את הפרי של האהבה. זאת אומרת, אין דבר כזה שאתה עמל כמטרה. העמל הוא אמצעי להשיג פרי. אתה לא מגדל חיטה כדי לגדל חיטה, כדי לקצור ולהפיק ממנה קמח. אז מה המקום שלנו היום, שזו מדרגה שונה להיות קרוב למוץ? מה רגע, הכוונה? אני לא הייתי בהתחלה, גם המוץ הוא לא החיטה, עד כמה שאני יודעת, נכון, נכון? חסר, יש את החיטה, יש תבן ויש מוץ. גם אומרים, גם המוץ, הוא צריך להעיף אותו. נכון. בדיוק, בדיוק. ככה אני לא כן, הבנתי, כי כן, זאת אומרת שאנחנו קרובים למוץ, הוא כן. מיותר יותר קטן מהתבן? בדיוק. קודם כל הוא חמודה. קודם כל הוא כן, התבן נפרדנו ממנו ברגע שאני כבר לא מזדהה עם העומס כאילו אני. זה ברור לי שאני מהותי הטובה וברור לי שהמהות היא טובה. לא תמיד אני מצליחה להתקיים דרכה, זה ברור. ולכן יש מוץ עדיין. יש עדיין מוץ שמכסה על הבר. הבר זו החיטה, נכון. אוקיי? אבל יש הבדל משמעותי עד כמה הולך ונהיה דק, אוקיי. אוקיי? אני מתנצלת, לא הייתי בהתחלה. אין אני בעיה. רק תמיד יודעת, גם מוץ הוא לא... כן. אבל הצדקת מביאה אותנו פה בשיעור הזה להבנה שלהגיע למוץ זו מדרגה. כי הוא דק ולא עקשן, כן? כן, ויש בו את ההבחנה, ויש את המקום שבורר את המוץ מהבר ומברר. אז התבן נותנים לבהמות, לא? בדיוק, בדיוק. אתם מבינות? המיותר כבר עזבנו אותו. מה זה אומר? שאנחנו כבר לא אוכלות את האוכל שמזין אותנו, אוכל של מה? רוטלה, תפוח. לא, של חיות, כן. בדיוק. כי לפני שיש את ההבחנה ואת ההבנה, נאמר בתהילים, כולם כבהמות נדמו. זה מאוד מעליב, אבל זאת אומרת, כולם עובדים את העומס באוטומטיזציה ולא מבחינים. הראש למטה ומשועבדים. רק מהמקום שמתחיל לעשות את אותה הבחנה, מתגלית האמת, מתגלית ההבנה, כן? אז לא סתם הדימוי של המיותר לתבן, זה אוכל מיותר, זה מזין אותי באוכל שהוא לא טוב לי נכון, הוא לא נכון לי. אז בואו תקראו את הפסקה הזאת ונדבר עליה קצת, לפני שנמשיך הלאה. גם כל העניין של הדק הזה והדקיקות זה מאוד יפה לראות מה הצדקת אומרת. למי משוייך הקטע הזה? כי מדברים על הצדקת בגוף שלישי, הצדקת אוהבת את המילה דקיק, אוהבת דקיקות, אז מי מעיד את זה עליה? לפעמים היא מעידה על עצמה בגוף שלישי. אוקיי. אוקיי.
אני נמצאת פה במכון, בכיתה של המתקנים. היא כיתה קטנה כזאת חמודה, ופתאום עלה לי געגוע למפגשים הפרונטליים. זה הזכיר לי את הדירה. כזה חדר וואי, מתוק וואי. עם לוח. כן. אני מחזיקה את החיטה של השנה שעברה. מה שאהבתי פה, שהיא מדברת על המרחב. ככל שהבר בשל יותר, אז המוץ מתרחק ממנו. ה- נכון, ה- השיבולת הזאת של שנה שעברה היא ריקה, אין בה כבר את הגרגירים, הם נפלו שם איפשהו. והיא מדברת שלהיות במדרגת המוץ זה בעצם להיות במרחב הזה. וככל שהבר בשל יותר, ככל שהמהות יותר מגובשת, אז באמת המוץ עוזב אותה לבד. בדיוק. יפה מאוד. וגם אהבתי את העליות במדרגת הבנים. אמנם אנחנו בנות, אבל איזה מדרגה גבוהה זאתי, להיות נכון. בהשבה להיות במערכת יחסים כזו של קרבה עם הקדוש ברוך הוא. נכון. כאילו להתהלך בעולמו ולהרגיש שייכת, להרגיש חלק מזה. זה המרחב בין המוץ לבר. בגלל שהקדוש ברוך הוא אמת, ככל שאנחנו יותר חושפות את האמת ומתקיימות דרכה, ככה החיבור הולך וגדל. כי זה כלים שווים. ככה המרחב הזה גדל. בדיוק. כן. אוקיי, מי עוד רוצה לומר? מה היא רואה בחלק הזה? מה היא רואה על עצמה לפני פסח הזה? מה זו ההתהלכות הזאת? מתנהלים דרך המהות הטובה. אני דווקא חשבתי על העשייה שיש בתוך זה. הרי כשלוקחים את החיטה וממוללים אותה בידיים, עדיין היא זקוקה ל, ל, לרוח שלנו להעיף את המוץ, כדי שנשאר רק עם הגרגירים. זאת אומרת שההשתאות הזאת יחד עם המוץ, היא עדיין תהליך. נכון. בעצם אנחנו מגיעים לגרעין הנקי. נכון. נכון. זורים ברוח. כן. עוד מישהי? וגם יש כאן את המקום של האדמה, כי זה הכל פרי האדמה, וזה להתהלך לפניו, זה להתהלך על האדמה, זה להיות בין שמיים וארץ, כאילו להיות מקורקעים ומחוברים. זה שני כוחות חזקים, להיות באמת, להיות בציר המרכזי בין שני הכתבים האלה. נכון. תראו איך המרחב בין המוץ לבר זה דק. זה מאוד יפה העניין הזה. זה דק, אבל וזה גם מרחב. נכון. כי האומץ שלנו כבר נהיה דק. עושי לאט על מיוט. אמרתי שסליחה, אני לא כל כך בפוקוס ולא כל כך בשעות האלה, סליחה אם אני גם מפהקת הרבה, זה פשוט זמן שאני חייבת לישון, אבל אני לא רוצה ללכת לישון כדי לישון בלילה. אני נורא אוהבת את המשפט האחרון. זה לא שיש לי הרבה מה להגיד עליו, אבל כל פעם שהיא מדברת באמת על דקיקות של דברים, ופתאום פה היא מתארת אותם, והיא בעצם הסבירה לי למה אני כל כך אוהבת את הדקיקות בלי שידעתי.
כי יש בה נקיות, כי יש בה כלילות, כי יש בה חדות, עדינות, באמת יש בה את כל הדברים האלה שאומרים הוא דקיק, או גם את הרבה פעמים משתמשת בביטוי הזה, דק. אז אתה מרגיש אותו, אתה כאילו, ואתה מרגיש את כל הדברים האלה בלי שתיארתי לעצמי אותם. פתאום היא נתנה להם מילים ושמות, וזה, הבנתי למה אני אוהבת את זה. אז זה מה שיש לי להגיד, לא כל כך בהשוואה לשנה שעברה, אבל... כן. אני אצטרף למילה כלילות, שהרי אם התבן המעיק, לא יודעת מה, הוא ממש כבד התבן, אם נשווה, וגם אם קורים דברים קשים, אפילו ממש, אבל הזמן שאתה מבין דברים הוא יותר קצר, וההתעשתות, נגיד, מאיזה הלם של איזה משהו שנפל עליך בחיים, ובכלל, גם בכללי, פרטי, לא משנה, אבל כלילות זה לא, זה כאילו נשמע עליז ושמח, אבל לא, זה פשוט פחות כבד. ואז זה נגיעות של המהות, כי זה הבנה שהכובד הוא הכלי של התבן, והוא על ההיסטור. אז כאילו, עצם זה, כאילו, השימוש במילה כלילות, אבל לא עליזות וסתם, אלא פחות עמוס בעצם, פחות נורא כבד, פחות שק פחמים. כן, ממש. אז אני לוקחת את זה כי פה ושם אני נפגשת בזה שלוקח לי פחות זמן לצאת מנגיד סוג של עומסים מכבידים, בניגוד לעבר, לא שנה שעברה, כללי. אז הכלילות מדברת אליי ומזכירה לי את המילה ברגל קלה, וזה נורא עוזר, האמת, כי יש את האופציה הזו. כעמוס אתה לא יודע שיש רגל קלה. כעמוס אתה יודע, יש קלות דעת, כל מיני דברים. עזבי, יאללה, שטויות בזה, אבל זה משהו אחר. נכון. אז זה יפה לי, הכלילות הזה. אני דווקא יש לי משהו אחר. אני לא שמעתי את השיעור הזה אף פעם, ודווקא המילה דקיק וזה, אני חשבתי על המילה דוק, שמשתמשת בזה הרבה פעמים עם הדוק, דוק על העין, אפילו בברית, דוק, יש הרבה עניינים. כלומר, הדוק הוא יכול להיות כאילו באמת אולי עבה, והוא יכול להיות דקיק, אבל בדרך כלל הוא גם בעין, אני חושבת שהוא כן עדין, אבל הוא בכל אופן מפריע לנו לראות. אז זהו, אני כאילו דווקא זה לקח אותי למקום שלא כל כך אני מבינה. כי אם יש עומס, האם זה שהוא דקיק זה משנה? כן, מספיק שהוא עומס. לא. אני מבינה מה הוא אומר, אני מבינה מה נאמר, אבל לפעמים היא משתמשת בזה גם בתור זה של אתה לא רואה נכונה. עצם זה שיש לך דוק. נכון, דוק הוא נכון, דקיק בדרך כלל. הוא נכון. לא, אבל כשאת לא יודעת, כאילו מסכה, משהו שמסתיר. נכון, אבל היום את יכולה לומר מתי יש לך דוק ומתי יש את החדות והבהירות והקלילות. זאת אומרת, יש את ההבחנה בין שניהם. ונכון שמדי פעם יש דוק שמכסה על האמת, שמכסה על האיברים, נכון, אבל הוא לא כבד מהבחינת שהוא לא גס. הקליפה שלו נהייתה דקה. יפה, אני בדיוק חושבת שאם הדוק מאפשר הבחנה, אז סימן שהוא לא נורא עבה. בדיוק. אם הדוק הוא עבה, אתה לא מבחין בכלום. אתה לא יכול לראות אפילו לא צלליות. כן. נכון, נכון. ולכן מדרגת המוץ היא מדרגה משמעותית. נכון שיש מיותר, למתוקן שבמתוקנים יש מיותר. אין לנו עניין שלא יהיה בנו כלום מיותר. אבל הדקות הזאת, הדקיקות הזאת, וגם הדקות של המהות שהופכת אותנו למעודנות יותר, כלילות יותר, חדות יותר גם, בדיבור, בהבנה חדות, זה לא חדות לשון, אלא חדות בהבחנה, בהיר יותר, כן. כל בהיר יותר. זה המדרגה הדקיקה של אמות שעדיין מכסה את האמת, אבל זה מאוד דק.
הכיסוי הוא דק. אתם יודעות, גם יש, אני לא זוכרת בעל פה את השלבים, אבל יש את התיאור בתורה על המשכן, שמכסה פרוכת ומכסה, יש כיסויים, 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 ולאט לאט הם יורדים. זאת אומרת, לא כל אחד יכול להגיע לארון הברית, ורק הכהן הגדול היה נכנס ורואה את ארון הברית, או לקודש הקודשים. העם היה רואה את הכיסויים, כי האמת היא שמורה, היא מכוסה. אתם מבינות? ואנחנו צריכות מדרגה להגיע אליה. יפה. האם אתן מרגישות, כל אחת ביושרה הפנימית שלה, לא להמעיט ולא להפריז, אלא להיות מדויקות? האם אתן יכולות להעיד על עצמכם? עד, כל אדם הוא עד לעצמו, נכון? רק הוא יודע את האמת הפנימית. האם אתן יכולות לומר שהיום במקום שאתן נמצאות בו היום, ברוך השם, וכל הלימוד שלמדתם, כל היישום שיישמתם, האם אפשר לומר, כל אחת אם היא רוצה לומר או לעצמה, שהיום היא מתנהלת דרך מהותה הטובה, ויש לה עוד עומס לתקן. אבל ההתהלכות עצמה היא דרך המהות הטובה. יש עוד עומס לתקן. אבל מה כבר מוביל את הקיום? בהבנה, ברגש, בעין, בפה. מה מוביל את הקיום? מי שולט ומי נשלט? זה המקום של ההבחנה של ההתקדמות, של ההתפתחות שלנו. כי התפתחות רוחנית היא בסופו של דבר גם מי מוביל וכמה מוביל. ואת זה אנחנו רוצות לראות שלפעמים אנחנו לא מבחינות בכך, מכיוון שהמהות היא כל כך טבעית, והעומס הוא כל כך זר, שרק כשהוא מגיע אני מבינה. וההתהלכות הרגילה שלי, כמו שדיברנו הרבה פעמים, שאם הלב שלי דופק בסדר רגיל, אני לא משבחת אותו כל היום. אבל אם יש איזשהו מקצב לא מדייק, זה כבר צורם לי. זאת אומרת, יש אפשרות שבגלל שהמהות היא טבעית, אתם מתקיימות דרכה כבר, ויש גם עומס לנקות. זה שינוי משקלים. אתם מבינות לאן אני מושכת אתכם? זה המקום שחש לא רק מדבר, אלא חש שהוא נפרד מהתבן. זאת אומרת, מההזנה של העומס. מזין את הכעס, מזין את התפיסה האשלייתית, מזין את התחייה, את ההתנגדות. כל המקום הזה, לא, זה לא הזנה. מדי פעם הוא עולה. אני מבחינה, אני מבינה, אני נוכחת. זה שהמהות, זה דגש, כי זה לא הכל או כלום. זה שאני כבר מתקיימת מתוך מהותי הטובה, זה לא אומר שעדיין אין לי מוץ ואין לי מיותר. תמיד אנחנו מזכירות את זה. ממדרגת הענווה נזכור שהמתוקן שבמתוקנים יש בו מיותר. אם עכשיו למשל אתם מרגישות הרבה מיותר, זה טוב. תכף נדבר על זה. השבועיים הראשונים של חודש ניסן עד ליל הסדר מעלים הרבה מיותר. אם זה כעסים, התנגדויות, יש את זה, כי הם עולים לניקון. זאת אומרת, זה לא עניין אם יש לי עוד מה לנקות. זה העניין איך אני מסתכלת עליי כמתהלכת מתוך הטוב. אני באה בטוב לעצמי, באה בטוב לסובב, לפעמים גם לא. אתם מבינות את ההבדל? לפעמים הייתי באה בטוב. עכשיו לפעמים אני לא באה בטוב. זה הבדל משמעותי. והטוב הוא שקט, הוא לא עכשיו כל היום אני נמסה, אני פשוט בהמיית קיום מתקיימת בטוב. וכן, מדי פעם לא בטוב. תתבוננו על זה, כי כמו שאמרתי, המהות היא טבעית, ולא תמיד אנחנו מבחינות שבעצם עברנו למדרגה אחרת, למקום אחר. וזה טוב לראות את זה. אני יכולה להגיד בהקשר הזה,
אם אני ממש אמיתית וכנה עם עצמי ואיתכם, בגדול, כן, אני מרגישה את זה, אני מסתובבת אחרת בחיים, זה כן. אבל, יש נושאים מסוימים, לא הרבה, אולי אחד או שניים, שכמו מקבלת, אבל אין שום שינוי. יש שם, מבינה מה אני אומרת? הם, הנושא הזה או שניים, אין בהם כל כך התקדמות. קבלה. אז אני לא יודעת איך, כאילו הם עוד די תבן. הם לא מנהלים אותי, אולי בחלקו כן. זה משהו בתוכי. אבל אני רואה ששם, חוץ מקבלה, אין התקדמות. אבל את גם לא מצטדקת איתם. לא, את לא לא, מסבירה אותם לא. בזה. את אז כאילו אולי לא יודעת תבן. לקחת עלייך, כן. את לא כן, מצטערת. אולי לא תבן, אבל אולי איזה משהו כזה שהוא לא נרפא או משתחרר, אני לא יודעת איך להגיד את זה. הוא מעיק, יופי, יושב, ואני גם לא מדברת עליו. לא עושה מזה עניין, אבל כאילו אם אני רוצה לענות ממש בכנות, אז יש לי את ההתהלכות הזה, וזה נמצא. תראו, אנחנו עובדות כל הזמן בזוויות שונות על המהות ומרחיבות אותה, נכון? כל הזמן אנחנו במלאכת, אמרנו, בריתמוס הזה של הטהרה, שבה יש מיותר, מנקות ומקבלות יותר אור, יותר טהרה, וכך כל הזמן, כמו הגוף הגשמי, כמו ריתמוס הקיום. כל עוד אני בעקביות ובהתמדה עובדת על המקומות ומרחיבה את מהותי הטובה על כל איכויותיה ורבדיה, המיותר הזה שנמצא, יש לפעמים שורש של עומס שמשתחרר בזמנו, אנחנו לא יודעים מהו זמנו. חכי. ולכן הקבלה היא גם מדרגה. כן. כי יש בקבלה את ההבנה של מדרגות הצמיחה, שעת לכל דבר, בזמן הזה. אנחנו לא יודעות הכל תמיד, למה יש לנפש אחיזה מסוימת בנקודה מסוימת. אבל כל עוד זה לא מונע ממני להרחיב ולהמשיך בהתמדה, להרחיב את המהות, אז בסדר, זה יגיע וזה ישתחרר, וזה גם כבר, היום זה יתמעט, וזה לא יושב בכבדות כמו שישב בעבר. זה בטוח, נכון. שזה נעשה גם יותר דק. נכון. נכון? זה יותר אפשרי לקבל. נכון, נכון. גם יש עוד מקום, למשל, פעם כשהיה לי קושי עם משהו, אז הייתי, כמו שאומרים, נעלמת דום, הייתי שותקת. ואפילו לא, אני לא יודעת אם אני מכילה, אבל כאילו בפאוז. היום אני יכולה מיד לחשוב על אלטרנטיבה שתעזור לי ולאדם מולי, כדי שתיצור איזושהי נעימות, ולא מבוכה או עצם השתיקה תיצור איזושהי תגובה לא נעימה מהצד השני. אני כן מסוגלת לחשוב על אלטרנטיבה כבר, אז זה עוזר. בטח. בדברים הקשים, כאילו נכון. שאתה יודע שקשה לך שם. נכון, נכון מאוד. עצם המרחב הפנימי לבחור או לנוע אל מול המתרחש, זה כבר הנהגה. לעומת הפאוז, כן. כן, סליחה. כן, אני אומרת, לעומת הפאוז שהייתי בהתחלה בימים עברו. חוסר אונים. כן. חוסר אונים. כן. שומרת על שתיקה, לא יותר. חוסר אונים. כן, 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 בהחלט. ימימה אומרת, אז אנחנו כבר במדרגת ההבחנה, במדרגת המוץ. האם אתן יכולות לומר
שאתם במדרגת ההבחנה. יש מצב שאתם מתוך עומס מתקיימות ולא מבחינות בו, בין עיקר לטפל, בין אמת לשקר. לא שהוא לא מתקיים, אבל יש מצב שאתם לא מבחינות שהוא מתקיים. תלוי מתי. לא תמיד באותו זמן, לפעמים בדיעבד. לפעמים, כמו שרותי אמרה, זה כבר מגיע מהר, זה כבר... איך זה הולך? יש יש להם עוצמה שכיחות. גבול, בדיוק, תודה. משתנים, והם משתנים. גם הבדיעבד משתנה. פעם הבדיעבד יכול להיות בכלל לא, או אחרי שבוע, לא יודעת. היום הבדיעבד יכול להיות אחרי כמה שעות, או יומיים. אז זה תלוי מה הנושא. נכון, אבל גם הבדיעבד הולך ומצטמצם. זאת אומרת, יותר זה תוך כדי, או לפעמים, אפילו יכולה לראות את ההבחנה של המשתנה היחסי בתוכי, ולראות איך זה כבר משתנה. אני כבר בהבחנה לראות שאני במיותר, שאני במוץ. לגמרי. אני גם חושבת שיכולת ההבחנה מאוד מאוד התחזקה. ממש ההבחנה של איך אני מגיבה, איפה אני מגיבה, והיכולת שלי באמת לנוע בין העומס למהות, אפילו כלפי עצמי, אפילו בלי דיבור חיצוני או איזושהי תגובה למשהו שקורה, אלא פשוט עם עצמי, ולראות את התנועה הזאת. היה לי קטע לפני כמה ימים, ישבתי לשיחה, נפגשנו שתי חברות שכבר, אני חושבת שלא נפגשנו שנתיים. אחת שעבדה איתי, וכל פעם שהיא, זאת אומרת, תוך כדי שיחה, היא כל פעם פקחה עיניים, היא אמרת לי, את יודעת, את ממש השתנית בתגובות שלך. ובהסתכלות שלך, זאת אומרת, אז כך אז יש לי תשובה להגיד לך, אני כנראה כן מחזיקה יותר את המהות הטובה, ורואה את הדברים מתוך המהות הטובה, מאשר אחרת. שגם מתנהלת דרכה לרוב. מתנהל, נכון. או בחלק מהזמן. כן, כן, ומתנהלת דרכה, נכון. החלק שאמרתי עם עצמי, הוא מה זה חשוב? כי הוא שלוקח לפעולה. אם אתם זוכרות את המקרה שלי עם החנות, כן. העבודה, אז משהו בעצמי אמר לעצמו משהו. ככה לא מתאים. אני לא מוכנה להיות יותר מסכנה, או כזאת שזה. אני צריכה לסדר את זה. ואז הגיע השלב השני, איך לסדר? אז אני יכולה לטפוח לעצמי על השכם ולהגיד, סידרתי דרך המהות. והתוצאה לא קשורה אליי, אבל יצא טוב, בגלל שזה היה דרך המהות. אני לא ידעתי מה היא תהיה, אבל באתי במהותי. מוכנה לטוב או לא לטוב, לא קרה כלום. אבל משהו בפנים עשה עבודה, ואז יצא החוצה. עשה עבודה יומיים, לא רגע. והכיר את הנקודה האומללה הזאת שלא רוצה לחזור על עצמה. אבל בטוב. אני מתחברת לכל מה שאת אומרת, זה ממש עבודה. בכוונה הדגשתי את זה בקטע איך זה בסוף קודם אצלי, ואז את יוצאת עם זה. לגמרי. אם את באמת במהות, לא עכשיו מבלבל את המוח. ולא מצדיקה גרוש. אחד לא. מהות שקובעת למצבים, זה חוזר תמיד לזה. המשפט האהוב עליי. לגמרי. זה עושה סדר עצום בקיום. משחרר מתלות. ויש בזה הרבה אחריות, אבל זה משחרר מתלות, זה פשוט. ככל שאת יותר תלותית, את פחות אחראית לקיומך. אתם יודעות, יש בזוהר משפט מאוד, חלק מאוד יפה, שאומר, האדם צריך להבחין בין טוב לבין רע, להבחין בין טוב לרע, ולבחור בטוב, וזו עבודת השם השלמה. קולטות?
זהו, בתמצות, בשתי שורות. האדם צריך להבחין בין טוב ובין רע, לבחור בטוב, וזו עבודת השם השלמה. זה קצת סור מרע עשה טוב, לא? נכון? כן, תמצית. תמצית. ולכן הצדקת בעד תמצות, דיוק. לא ההחברות, לא ההוספות, תמצות. לילות, חדות, עדינות, נקיות. אני גם חושבת שכל אחד יש לו עבודה קצת אחרת בדברים האלה. אני מקשיבה ל... הפרעתי לך? לא, לא. לא, חשבתי. שאני חושבת שבאמת, אני שומעת את מיכל שאמרה שהיא צריכה לראות אלטרנטיבה, ואז להגיד ולא לשתוק, או אפילו משהו, ואני נניח חושבת שאני צריכה לא להגיב, כי החוסר אונים הזה, שלפעמים מרגישים, אני הייתי מחליפה אותו בחום מדומה, בכעס או במשהו, וכן, הייתי תמיד מגיבה באיזושהי עוצמה, ושהייתי חושבת שזה כאילו אני עוצמתית, ולא להגיב בכלל, ולשתוק, ולעשות את העבודה הפנימית באמת עם עצמי, ולהגיד מה היה פה, ומה קורה, ולענות, ואחר כך, נניח אפילו מקץ יומיים, 3 לעשות עם זה משהו, שזה הכוח שלי. כלומר, כל אחד, אני באמת חושבת שכל אחד הוא שונה, ויש לו עבודה אחרת לעשות. נכון מאוד. או הפרזה או החזרה. או אף בדיוק. כן. לפי כשנתקדם הרבה, הרי זה בסופו של דבר מתקשר לספירות. זה או שאת יותר מדי בגבורה, בנוקשות, בקפדנות, במאבק, או שאת יותר מדי בחסד, בוויתור, בריצוי, בקבלה של כל דבר. והמקום הזה של יותר מדי מהימין או יותר מדי מהשמאל, שניהם לא מדייקים. והדיוק הוא בדיוק המקום האמצעי ביניהם, זה האיזון בעצם. השילוב של שני הכוחות ביחד. איך תדעי אם אמא אמרה לנו לא להפריז או לא להחסיר? איך תדעי מהו הדיוק? וכל אחת באמת מוצאת את נקודת הדיוק, ששם גם הוא יחסי בעבורה, וגם הוא האמת, ששם היא צריכה את התיקון שלה. נכון מאוד. דרך אגב, גם כל הרבה מדי מעיד על פחות מדי. זה בסוף אותו דבר. גם הרבה פעמים, זה בהמשך למה שרותי אמרה, הדוגמה שנתתי, זו הייתה דוגמה שהתמודדתי מול הנכד שלי, והאלטרנטיבה שמצאתי, היא גם עזרה לי, וכל הזמן ניסיתי לחשוב מה יעזור לו, ואז אמרתי, רק רגע, אני צריכה קודם כל לעזור לי כדי לעזור לו. נכון. ואז אמרתי, אוקיי, אז זה יעזור גם לי, אבל גם לו. זה משהו שייתן לנו את העבודה, ששנינו חלשים במקום הזה. וזה על אותו משקל שמישהו בא ואומר, הילד שלי רוצה אהבה, אז הפסיכולוג אומר, אז תיתן לו, אז הוא אומר לו, אבל אני נותן לו, אז הוא אומר לו, אבל כנראה הוא רוצה עוד, יותר. זאת אומרת שגם אנחנו לפעמים צריכים יותר במקום מסוים, גם לעזור לעצמנו. כי גם אני הייתי זקוקה לעזרה במקום שלא יכולתי להכיל מעשה שלו. נכון, נכון. זה היה המקום שגם קודם עזר לי כדי לעזור לו. בדיוק. זה בדיוק המקומות של ההבחנה, של ההפרדה, של השיקול דעת, של ההתבוננות. בדיוק, נכון. הרי כל העבודה זה להסיר את הכיסויים של האמת. כי האמת נמצאת, רק היא מכוסה. ולכן זה בדיוק עבודת האמת. עבודת התיקון זו עבודת האמת. חשיפת האמת. נכון מאוד. בואו נמשיך. שוב נחזור למדרגה הנעימה של המוח. רק סליחה, ב-20 מילה אני אצא, אני מתנצלת. בסדר גמור. סליחה. הרי שוחחנו בעניין, יגעת ומצאת טעמים. דיברנו גם על המצע,
שורש מצה, למצוא. כעת, כשאנו בפאתי המצה, וב-15 יום לחודש הזה, חג המצות לאדוני, 7 ימים מצות תאכלו, אז אנו בעצם מדברים על המץ. מוץ שנמצא בתוך המצה. וואלה. למה בפסח אנו אוכלים מצה? כי בפסח אנו נמצאים בתוך המדרגה הדקה של מץ והי של השם. מץ והי. מה זאת אומרת למצות את הדין? זה דבר קשה. זה אומר לדקדק עד כדי כך עם אותו רשע, שלא יישאר עבורו שמץ של סליחה. שהוא יענש על כל מה שעשה. זו מדרגת למצות. כפי שאמרנו במוץ, יש את המיצוי ויש את הלמוץ. אז מיצוי הדין של הרשע הזה, יש בזה כמה מדרגות. קודם כל זה מיצוי הדין של הרשע שבתוכנו, העומק שבתוכנו, שלא יישאר ממנו שום חלקיק של אמת. ההפרדה, ההבחנה, הסדר שאנחנו קובעות, התיחום, זה למצות את הדין עם הרשע הפנימי, עם העומס הפנימי. לא לתת לו חיים, לא לתת לו מזון של חלקיקי אמת, של הצטדקות, של הדחקות, של השלכות. זה נקרא למצות את הדין. ברגע שאנחנו במדרגת ההבחנה, אנחנו יכולות במוץ למצות את הדין. אוקיי? זה ברור שהלא טוב או העומס חייב להיות ניזון בחלקיקי אמת. דבר שני, זה קשור יותר לתפיסה כללית. וזה אומר, בתפיסה האישית שלי, אנחנו רוצות להגיע למקום שמכיוון שהקדוש ברוך הוא אמת וטוב, והוא משפיע טוב על נבראיו, אנחנו רוצות להגיע למבנה התפיסתי המחשבתי שלנו, שגם אם נראה ברגע מסוים או בזמן מסוים, שרשע וטוב לו וצדיק ורע לו, זה לא נכון. זה לא נכון כי זה סותר אמת. זאת אומרת, בסופו של דבר, הרשע ימוצא איתו את הדין. ויש מי שימצא איתו את הדין. עכשיו, יש רשע שהוא על הקרקע, למשל רצח את אשתו. אז ברור שיש כלא ויש מיצוי דין קרקעי. אבל יש רשע שאפילו אנחנו לא רואות את הרשעות שלו. יש עורמה ויש חוסר ישרות ויש קפיצות ויש בורות, יש כל מיני זוויות שאנחנו, מכיוון שהקדוש ברוך הוא אמת, ממצא את הדין איתו. אם אנחנו נראה את זה ואם אנחנו לא נראה את זה. זאת אומרת, התפיסה היא יציבה, שהרשע ימוצא דינו. עכשיו, אם אנחנו רוצות לקחת בהשאלה מסוימת, ב100 השנים האחרונות, אם ניקח את הנאציזם ואת הנאצי שהוביל את הנאציזם. הרי בשנים שהוא היה בגאון של הצלחה, וכבש את העולם, והשמיד מיליונים, והוא כאילו, הרשע ניצח. לא, בסופו של דבר הוא לא ניצח. הרע מתפרק תמיד. הטוב הוא נצחי, הרע הוא זמני. זה מבנה שאנחנו לאט לאט רוצות לבנות אותו בתפיסות המוחיות שלנו. כי אחרת, הזנבות של הספק כל הזמן כובלות אותנו למרמור, לאי צדק, לעוול, כי הוא לא נראה לנו בעינינו כרגע. אז אנחנו רוצות לבנות את המבנה שהעולם מתקיים מתוך אמת ומתוך טוב, תמיד. כאשר אני פועלת מתוך האמת והטוב הפנימיים שלי, ורואה את השקרים שלי, את האשליות שלי, את חוסר היושרה שלי, ומבינה שגם אני יכולה למצות את הדין, וגם זה קיים בכל אחד, וזה נצפה כל דבר כזה, אז אנחנו מבינות שזה לא נותן מנוחה. זאת אומרת, כאשר אני בשקר ובאשליה, טוב לי,
באמת עכשיו. לא. גם תבינו שמישהו אחר שאני לא יודעת, על פניו נראה כאילו בסדר, אבל אני לא יודעת אם באמת טוב לו. כי בעיני שמיים הכל נגלה ואין שקר. אין דבר כזה. בוחן כליות ולב. אדם שישקר, אדם שינאף, אדם שיגנוב, אדם שירצח, לא יהיה לו טוב. באיזה אופן אנחנו לא יודעות. מתי? גם לא תמיד יודעות. כי אנחנו לא חזות בכל הידיעה המרחבית. אבל רשע ימוצא איתו הדין. זו קביעה של אמת. Okay? לשם אנחנו רוצות להגיע. אם אנחנו יודעות שאנחנו ממצות את הדין באווירה אופטימית זו. ביי יקרה. ביי באווירה ביי. אופטימית, כן. חג שמח וכשר. חג שמח, סליחה. שמח. נדבר כעת על עבודת המוץ שעושה השם יתברך בחג הפסח. חג הפסח הוא יום סגירת חשבונות. הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים סגר חשבון עם פרעה מלך התנים הגדול, וציווה על ישראל לאכול מצות 7 ימים עד עצם היום הזה. בחג הפסח נדבר על המשמעות הגדולה של המצה. עכשיו בחלק הזה אנחנו הולכות קצת להיכנס לפנימיות של שפת הקודש. זאת אומרת, כבר הזכרנו את זה ששפת הקודש, הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה במילה, גם מילה מי לאדוני, אם אנחנו מפרידות, מי להשם. זאת אומרת, המילים הם כוח עצום, שכשעכשיו אני פונה, נניח רותה, לבוס שלי, שבמילים כאלה או אחרות, אני בוראת מציאות. נכון? המילים יש להם כוח עצום, זה ברור לנו, ומכיוון שזו שפת הקודש ולא שפה שאנשים המציאו, יש בה הרבה מאוד פנימיות, אם זה בשורשים, אם זה בהיפוכי מילים, אם זה בגימטריות, בכל מיני מובנים אנחנו מגיעות לפנימיות המילה שמשנה את המשמעות בצירופי האותיות. אם אתם תחשבו, למדנו לא מעט על המקום הזה, כבר. למשל, מחשבה חום שבא, נכון? כבוד בגימטריה לב. אהבה אחד. זאת אומרת, אנחנו מבינות, המסר מגיע גם מפנימיות המילה. אז ימים עכשיו בחלק הזה הולכת לצרף בין חמץ, שהמם והצדיק נמצאים עם החטא, או מצה שהמם והצדיק נמצאות עם ההי. וזה משנה את המשמעות. בין חמץ למצה. אוקיי? החיבורים משנים את המשמעות של המילה. בחג הפסח נדבר על המשמעות הגדולה של המצה. רבות אנו עסוקים בניקוי החמץ. מה זאת אומרת? החמץ שיש בו את המץ, המובל על ידי החטא. הנה החטא הטובה, העדינה, של החסד, של רחמים, של החן, של החיבה, החיבוב, כולה בטוב. אולם, כאשר היא באה יחד עם המץ, יש שם ערבוב. יש את החטא של החיטה, יחד עם המץ של המוץ, זאת אומרת יש שם קליפות. אתם מבינות? כשהחיטה שהיא כולה טוב, מתערבבת עם המם והצדיק שזה המוץ, יש ערבוב, ולכן זה חמץ. הטוב והרע מתערבבים, הטוב והמיותר. אז החטא מייצגת את הטוב, והמץ מסמל את המיותר, ביחד זה חמץ. כל השנה אנו בקליפות. בא פסח ונותן לנו הזדמנות פז, להיפטר מהקליפות, להיות דווקא בעבודה הקשה של למוץ את המץ, לסלק את החמץ מתוך הנפש, מתוך הדעת,
מתוך הבית, מתוך החיים, מתוך הזוגיות, ולהיכנס לליל הסדר, כשרים לפסח. מה זאת אומרת? ללא חמץ, רק עם מצה. מה קרה? החליפה ה' את החטא. מן החמץ אל המצה. נשאר המץ. נשארה אותה קליפה דקה. אבל במעבר בין החטא לה' קרה דבר גדול. עברנו מהמרחב הגשמי של החיים אל המרחב הרוחני של השם יתברך. ולכן, ליל הסדר, לפני הכל, הוא יציאה מהעבדות של החומר אל החירות של הרוח, מהחומרי אל החמר, של החיבור שלנו, מהקיום הגופני אל המרחב הרוחני הגבוה, הפרטי והכללי. מה העבודה העיקרית שלנו? לעבור מהחמץ אל המצה, מהערבוב אל הבר של המצה, ממש בשבוע הזה לראות איפה אנחנו צריכות לסלק את החמץ מהנפש, מהדעת, מהבית, מהחיים, מהזוגיות, ממש. להיות ביושרה עם עצמנו, וההפך, ממש להתבונן ולהגיד, פה עוד יש חמץ. פה עדיין יש ערבוב. להגדיר אותו, קודם להבחין בו, ואז מה זה אומר לסלק אותו? איך אני מסלקת אותו? אני רואה שיש לי חמץ בדעת. מה זה נקרא לסלק את החמץ מהדעת? לשים לו גדר. איך? להגדיר, אמרת, לשים לו גדר. נכון, קודם כל להגדיר אותו, ההבחנה, הבחנתי בו, ועכשיו ההצהרה, ההודעה בעין, מיותר לקיום שלי. אני משלחת אותו ממני. אתם מבינות? ממש אומרת בפני השם יתברך שהוא אמת, אספה ולב שווים, שזה מיותר לקיום שלי, ואני משלחת את זה. לא רוצה את זה בקיום שלי. רוצה סילוק של זה בחיים שלי. וזהו, סיימתי את העבודה. מבחינה רוחנית, ההודעה באלף וההודעה בעין מסתיימת עבודתי. תבוא ההודעה ביוד. מה זה אומר? ברגע שאני מבחינה בו כמיותר ורוצה לסלק אותו בפה ולב שווים, החלקיקים יודעים לשוב למקומם, למסלולם, ואז יבוא שקט תבוא יותר נקיות. ממש תצהירו. אל תחפשו מאיזה מרכיב, לא עבודת המסלול. הבחנה של הודעה באלף, הודעה בעין, וזהו, להמתין להודיה שתבוא עם השקט, עם המקום הזה שנפטר מהמיותר. ימימה קוראת לזה לקרוא לשם יתברך בוא אל פרעה. בוא, בכבוד, אני מזמינה אותך לטפל בו. אבל אם אני לא אזמין אותו ולא אגדיר במה לטפל, לא יטופל. עכשיו יש לנו חלק מאוד מעניין. זאת אומרת, כבן ישראל ששואף להגיע למדרגת בר, אבל נולד בן, משמע הוא כבר בן ישראל. בן ישראל, בן ליעקב אבינו. זה מה שקיבלת בזכות, לא במזל, כי ישראל הוא מעל המזל. אבל כדי להגיע למדרגת בר, שם יש לך את המלאכה למוץ את המוץ. וזו המתנה העילאה שניתנת לנו בכל שנה בליל הסדר. לעלות ממדרגת בן למדרגת בר. ממדרגת הזכות שקיבלת למדרגת מלכות.
מה זה אומר? שמראש יש לנו פור על הגויים, בעצם היותנו יהודים. נכון, אבל זה לא הכל, כאילו נכון, עדיין אנחנו צריכים לעשות עבודה, בדיוק, לא לשבת על זרי דפנה. נכון. אנחנו בעצם מבינות שישנם שתי מדרגות. מדרגה ראשונה זה להיות כן. בן ובת ישראל. זה נולדת מעצם היותך יהודייה או מעצם היותך יהודי. שורש הנשמה, ההורים שלך, לא בחרת בזה. ניתן לך כי זה צפוי מראש. נולדת יהודייה, נולדת יהודי, אתה בן ישראל, בן יעקב. על זה אמא אומרת לנו בלימוד, כוחך נמצא. נמצא. טמנו בך כוח. כוחה של מחשבה נמצא, כוחו של לב לנתנתו נמצא, כוחות נפש נמצאים, הכל נטמן. זה מדרגת בן ישראל. תרצי או לא תרצי, את בת ישראל. זו המדרגה של ישראל, זאת אומרת של יעקב אבינו. ובגלל זה כוחי נמצא? כן. כן. מתוקף היותך בת ישראל. ההורים שלך יהודים, שורש נשמתך, מקור המחצבה שנחצבות נשמות ישראל, זה ניתן לך. זה מדרגת זכות שניתנה לך. עכשיו, מהי מדרגת מלכות? מה הרצות נתונה? להוציא את מה שנטמן בך מן הכוח אל הפועל. זאת אומרת, להיות בר זה להיות בן יה, לא בן ישראל. להיות בן יה. בן יה זה מלשון בינה. בן יה, אם את הנון לא תעשו סופית, נקבל את המילה בינה. זו המדרגה של הרשות הנתונה. יכולה עוד פעם להגיד? בן ישראל זה בכוח. מעצם היותך בת ישראל זה הצפוי מראש. זה הזכות שקיבלת. להיות בן יה, בן השם, זה בעצם מדרגת מלכות. מעצם העשייה שלך, מעצם הרחבת המהות שלך, כוחך נמצא, הטהרה, מלאכת הטהרה, מלאכת ההפרדה, כל מה שאנחנו עושות כאן, להיות אנשים טובים יותר, בפועל, זו מדרגת בינה. בן יה. זאת אומרת, בן יה זה בחירה. בן ישראל זה צפוי מראש. בעבורך. ואנחנו נמצאות שם, במקום של למוץ את המוץ, עד שניגע ממש בבר. כי כבר הוצאנו הרבה מאוד מהמיותר. זאת אומרת, מן הכוח אל הפועל הוצאנו את כוחה של המהות, את כוחה של המהות הנגלה, ובכוחה של המהות ניקינו את המיותר. בעדינות, בדיוק היחסי, בהתקרבות, בתיחומים, בהפרדות, כל הזמן הפעלנו לסלק את המיותר דרך כוחה של המהות. זאת אומרת, מי סילק את המיותר? המהות. כל מסלול הכלים כולו כוחה של מהות. כל ההבחנה כוחה של מהות. וזה המקום של היגיעה של האדם מזמן לידתו עד זמן מותו, ממדרגת זכות למדרגת מלכות. נאמר, המשפט מלכותו בכל משל. אתם מכירות את המשפט הזה? מלכותו בכל משל. זאת אומרת, המלכות של הקדוש ברוך הוא, בתפיסה הכללית, הוא ממלא את כל העולם, הכל. אין גרגר שפועל ללא האנרגיה שניתנת לו.
אין גרגר שלא נברא, אין לו בורא. זה מלכותו בכל משל באופן אחד. נמצא בכל העולם, בכל העולמות. מה זה מלכותו בכל משל בתוכי? שממאות מושלת בכל. האמת והטוב מושלים בכל. הנקיות. מעל העומס זה מלכותו, זה מדרגת מלכות. מוח, לב, כבד בנקיותם. המקום הזה, זה המקום בעצם שאנחנו מתקיימות מתוך שמחת קיום. כאשר אני עולה למדרגת מלכות, אני בעצם מתקיימת מתוך שמחה ואהבה. נחזור למצע. בעצם באה ואומרת, אין בינינו הבינוניים דבר שאין להם מוץ. אבל עד כמה דק המוץ? זו מלאכתנו. להיות נפטרים בכל שנה ושנה מאוד קליפות, מאוד שכבות, מאוד עורלות של הלב ושל הנפש, ועוד מלבושים שאנו שמים על הנשמה הטהורה שניתנה בנו. כמה יפה. זאת אומרת, קודם כל מידת הענווה והצניעות. אין בינינו שאין בהם מוץ. אבל עד כמה עוד ננקה, ועד כמה עוד שכבות נסיר מעלינו, בשכבות שאנחנו שמים על הנשמה הטהורה שניתנה בנו. גם שניתנה בנו יש בזה ענווה. זה חלק שניתן בשנה שעברה? כן. והחלק הבא הוא עדיין רלוונטי מבחינתנו מאוד. ואנחנו תכף נדבר על זה בדקות שנשארו לנו. ולכן, בחג הפסח הזה, נזכור את שעת צרי לישראל, ונבין שעיקר הדיוק שלנו הוא בניקוי, בדיקוק השכבה של המוץ, בדיקוק המוץ שיהיה כמה שיותר דקיק, כדי להגיע אל ההי של המצע, ולהבין בצניעות גדולה שיש לנו את המוץ, אך ככל שנדקק אותו, ככל שנסיר אותו, ככל שנעמול כדי להתקרב אל השם יתברך, או אז נדייק ונתקרב למדרגת בר. ולכן, בתיקון שלנו האישי, אנו חוזרים לשיעור הראשון של הצדקת, של התגלותה ביום העצרת. מטרת הלימוד שלנו היא, שובו אליי ואשובה עליכם. נברך את הקהל היקר, את קהילת מכון מענה, מעייני וחסידות השיבה, שהתקיים בכם וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. כשם שמי ים סוף נקראו בעבור ישראל בעוברם בחרבה, כך יקראו מעליכם דיניכם בחג הזה, ויהפכו מים טהורים וצחים, וכנוגה תהיו אל מקום הקודש. אל תחתו ואל תיראו, כי אדוני אלוהיכם, ההולך לפניכם, הוא ילחם לכם ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. אז זה החלק היפה, כל כך מרגש מאוד, כל המקום הזה של החיבורים, ובסופו של דבר העמל לדקק את המוץ. זאת המלאכתנו בזמן הזה. כי כמה שיותר נסיר את המיותר, כמה שיותר נתקרב למדרגת עובר, יש בנו, כמו שאנחנו מדברות הרבה פעמים, את המקום שמזכה את מי שלא עובד. כי כלל ישראל, נשמת ישראל אחת, ובמאזניים בין זכות לחובה. ככל שאנחנו עמלות
על האמת ועל הטוב ועל מלאכת הבירור. כך אנחנו מזכות קודם כל את עצמנו ואת הבתים שלנו ואת הסובב, אבל גם את הכלל. אז מישהי רוצה לומר משהו לסיום? זה דימוי מאוד יפה, כי גם כשמנקים את המוץ במציאות, עדיין בתוך גלגלי החיטה נשארים המון לכלוכים. וזה אומר, בדימוי של ימימה, זה עד כמה העבודה שלנו בעצם היא אינסופית. כי גם עם כל הלכלוכים הקטנים שנשארים בין הגרגירים, גם מזה עושים חיטה. נכון מאוד, נכון. ולהבין בצניעות גדולה שיש לנו את המוץ. כל העניין לדקק אותו. אני רוצה להגיד לך תודה. תודה, בתיה, על העברה הזאת. את ממש מצליחה לרגש בקריאה שלך ובהסבר שלך, והדברים שלך מתיישבים על הלב. ברוך השם. תודה רבה. אתם... עכשיו, לקראת החג. ממש תודה רבה. ברוך השם. תודה רבה לכם. שרה לקחה לי את המילים, אני בשוק. את יכולה לחזור? את יכולה לחזור? אין לי בעיה, אבל תמיד אין נכון. בדיוק זה מה שרציתי להגיד, שאני מודה לך על ההשתדלות לקחת אותנו כל הזמן לכיוון של הטוב והתיקון וזה, וכאילו, לפעמים נראה שאת משתדלת יותר מאיתה, כמובן, אבל תודה. ברוך השם. אנחנו שק הפחמים שלה. לא, חס וחלילה. אני צוחקת. צוחקת. טוב מאוד. תודה באמת, תודה רבה רבה. את עושה תודה, את זה תודה. תודה רבה לכם. תודה וחג שמח שיהיה. אמן, אמן. שיהיו בשורות טובות, הלוואי, כן. תעשו השבוע הזה את המלאכה בהשתדלות יתרה. באמת תרגישו שעשיתם בכל מאודכם להתבונן, להבחין, להגדיר ולהודיע מה מיותר לכם, בתחושה הפנימית שלכם להרגיש שמתוך העשייה שלכם אתם מגיעות במקום היחסי שלכם וצחצחות נפשכם לליל הסדר. כמו שהבית שלכם נקי ומסודר, התבוננתם, הסתכלתם על הפינות החשוכות, על המיותר, והגדרתם את זה מתוך הסכמת הלב כמיותר לקיום שלכם. זהו, המלאכה היא פשוטה, אבל היא דורשת את הרצון של האדם לצאת לחירות. כל רצונו של הקדוש ברוך הוא לראות את בניו בני ישראל חיים של חירות, ולכן זו המצווה הכי גדולה, יציאת מצרים, לחיות בשמחה, לחיות בטוב, בעזרת השם, מים טהורים שישפכו עלינו ועל כל העם הזה, בפסח הזה ונראה את הגאולה. אמן. תודה רבה יקרות מאוד. בשבוע הבא כמובן לא נפגשות, בעוד שבועיים בלי נדר. נסיעה טובה, שרה. נסיעה טובה, שרה. תודה רבה. נסיעה טובה, שרה. תודה. ביי ביי. שלום. ביי. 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 חג שמח לכולן. אמן. תודה לכולם גם. ביי ביי יקרות מאוד. ביי.